סתם משעמם פה. חווה. עממי. הסיפור אמת, תגידי, למה אסור נגע בתפוח המזדיין הזה? פרידה כפרה. אתה יודע למה? לא כדאי, סתם נסתבך איתו. יאללה, נמי כולי תפוח, מה זה העניין? גם האדם, תעשה מה שאתה רוצה, ואל תערב אותי בזה. גם כן זה... שלחו לי ידידיי, למיטב זיכרוני הקדוש ברוך הוא דרש במיוחד לא לגעת בפרי הדת. מי אתה אמור להיות? סנגור שלו? אינני סנגור, אדם טיפש, אך אני חושב שאתה שלם ביוקר אם תעשה זאת. הרי כתוב בבראשית ב' פסוק ט"ז: מכל עץ הגן לאכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, כי ביום אכלך ממנו מות תמות. אלא מה, רק רוצה לגעת, לחוש את המרכז, זה את חשתית. סליחה, אדוני, האם אתה סובל מפיגור שכלי קל? קל? זה כמו אנוש. כי יודעים מה, לכו הזדיינו שניכם. בוא'נה, זה בן זונה! חווה, תחייב פתאום! טוב, נו, מה יכול להיות? ביס קטן. וואלה, באמת טעים. אתם רואים, לא קרה כלום, הקרתם מבלבל את השכל, מטומץ. ביקשתי ממכם, דבר אחד, לא לאכול את התפוח, הכל קיבלתם, הכל, אננסים, קוקוסים, פרסיפלרות, אבל נקשיב לאלוהים, הוא ברא אותנו וכל מה שבסביבנו, מי עשה את זה? אם יורשה לי להגיד כמה דברים כבוד הקדוש ברוך הוא, מי שאחראי למעשה המתועד הזה זה הנחש. מה? שקר וכזב, דברי בדיה, דברי רמייה. נשבע לך אלוקים, בספר תורה אמרתי לו, עזוב אותך, יהוא אמר אל תאכל, יהוא אמר יקרה אסון. נכון חווה? כן כפרה, כן, בספר תהילים. הנחש הזה ערמומי. בת סומה